חנה ושבעת בניה למטה. חנה, החלבן, רבי חיים אבישלום הכהן, החלבן, היה עובד ועושה גבינות. הוא היה מילה מלבב צדיקים נסתרים. רבותיי, יום אחד הגיע אליו אישה. חוץ מהכבוד, לבושה שתי וערב. באה על הרב בלי בושה. לא לבושה. הרב, טיילתי בעולם, הייתי פה, הייתי שם, אני רוצה זיווג הרב ורק אותי. עזוב. באה על הרב. רבותיי, זה הסיפור הזה, השמש של החלבן, רבי ניסים כפיר סיפור להם. זה השמש שלו, היה שם. אמר לה הרב, טוב, בואי נראה, רוצה זיווג. אומר רבי ניסים כפיר, יום אחד היא הולכת, הרב יצא, הוא היה שם מגפיים, יוצא מהמחלבה, שם שם מגפיים. הוא יוצא מהמחלבה עם עגלת סופר, והוא סוחב שם שקיות, היה מספיק את זה, שלא ידעו, כמו רבי יוסף בולטוך. מישהו שמע עליו על השם הזה, רבי יוסף בולטוך, היה לפני 40 שנה. הוא היה זבלן, והוא סיים את הש"ס 66 פעמים. הוא היה זבלן, בבן יהודה, באלנבי, ברחובות הקדושים האלה. שם הוא היה זבלן. אמרו לו, רבי יוסף, אתה קודש קודשים, אתה נמצא שם בבן יהודה, באלנבי, במקומות הקשים האלה אתה נמצא. אמר להם שאנשים עושים חטאים בלילה, אני מנקה את הרחובות ומטאטא את כל העבירות שלהם. אני עושה תיקונים על האנשים. הוא הולך ועושה עבירה ויש צדיקים שמחברים לך. אמר להם רבי יוסף. החלבן, בא אליו האישה, אומרת לו, אתה החלבן? הוא ראה אותו עם מגפיים. לא היה לו שום לבוש של רב, הוא היה מספיק את עצמו. אמר לה, כן, אני החלבן. אומרת לו, היית רוצה. אתה החלבן, ככה נראה הרב, היית רוצה. אומר לה, טוב, תבואי ביום הזה והזה לבית כנסת שלי, תבואי לשם ואנחנו נדבר. מגיעה לשם, מקבלת ילד. היא רואה שם את הרב יושב ומקבל קהל. היא צחקה עליו במחליבה. היא צחקה עליו. הוא מגיע לשם ואומר לה, החלבן, בעוד חודש, רבותיי, שימו לב. מה אמר לה? בעוד חודש תבואי לפה, אנחנו עושים תיקון בט"ו בשבט, והזיווג שלך יבוא עד לפה. הרב, אתה אומר לי, סומכת עליך. הוא אומר, כן, אני עושה את זה, אומרים בשמיים את זה, ועוזרים. זהו. טוב. היא מגיעה אחרי חודש, מגיעה שם לבית הכנסת, היא מגיעה, והיא רואה את כל האנשים יושבים בשור של החלבן, רבותיי, היא רואה רק זקנים. היא אומרת, וואי, הרב הזה לא מבין את החיים. הוא רוצה כנראה לזווק לי איזה זקן. הוא חושב שאני רוצה את הביטוח לאומי שלו. אני מתכננת על הזקן הזה. מה זה הרב הזה? לא מבין את החיים. אני רוצה מישהו צעיר. היא מסתכלת מהעזרת נשים, עוד אחד. כולם זקנים. עוד אחד, נכנס לשם, עוד מבוגר. מתחיל לרדת, 70, 60, 50, 40. מה זה? אני רוצה צעיר. בא מחוץ לארץ, כלום אין בה. פתאום היא יורדת למטה באמצע השיעור, קורא לה שמש רבי ניסים כפיר, אומרת, איפה הזיווג שלי? הרב אמר, אני בעוד חודש פה, הזיווג שלי פה, כולם פה מושב זקנים. איפה הזיווג שלי? הרב מסמן לה מרחוק, חכי, הוא עוד לא הגיע, חכי, תמשיך להתפלל למעלה. רבותיי, פתאום נכנס יהודי מתל אביב, עם שיער, הולך ומוסיף מפה ומפה, הגיל פה, הגיל שם, קעקוע פה, קעקוע שם. נכנס לבית הכנסת, הוא מגיע לשם ואומר, רבותיי, מי זה החלבן? הוא לא, זה אני, כן, מה אתה צריך? אמר רבי דוד מנהריה, הוא חי, רבי דוד אבוחצירא, שמעריך ימיו והצדיק מנהריה, אח של בבא אלעזר. אמר לי רבי דוד שהזיווג שלי נמצא פה. שמעתם? שתי צדיקי יסוד עולם, אחד בתל אביב, אחד בנהריה, מפגישים בין שתי נשמות, מחברים ביניהם, שתיכם תבואו למקום אחד. זה כותב רבי נחמן בתורה שלו, שבעל הדעת יכול לחבר בין שתי הזיווגים.
רק אדם שהוא קדוש בברית, רק אדם שנלחם לשמור על העיניים, רק אדם שהוא קדוש בברית יכול להציל אותך. צדיק יסוד עולם, זה מלחמה להיות קדוש.